אז אנחנו מתכוננים, ממשיכים להתכונן להאקתון שלנו של הסוכנים החכמים, והיום אנחנו נמשיך לדבר על AI, LLMים, ונדבר על הסוכנים החכמים עצמם. מי שלא יצא לו לשמוע על AI ו-LLMים את החלק הראשון, מומלץ להתחיל קודם מהחלק הקודם. אז בואו נדבר קצת על הסוכנים החכמים. קודם כל, אה, אנחנו צריכים להיזכר קצת מה זה LLM, ולדבר על מה בעצם חסר לנו בעולם ה-LLM לבד. אז קצת תזכורת מהפעם הקודמת, LLM או מודל שפה גדול או מודל סתם, אה, זה בעצם איזשהו תוכי רובוט שנתנו לו המון המון טקסט מכל הספרים בעולם, מהאינטרנט וכו', והוא למד אותו בעל פה והוא יודע אה, לנחש ממש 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 טוב מה תהיה המילה הבאה. ואז מאוד תלוי מה אמרו לו לפני כן, מה תחילת המשפט או מה הפרומפט שנתנו לו וכו', הוא ימשיך, הוא נותן הסתברויות, הוא אומר עד כמה מילה הבאה היא סבירה או לא סבירה, עד כמה יש סיכוי שהמילה הבאה היא כזאת או אחרת. אז אם אנחנו נתחיל משפט אני אשתתף אז יהיו פה כל מיני מילים שאפשר לסיים או להמשיך את המשפט איתם, והסיכויים הכי גדולים זה בשיעור או במשחק מחשב, אני אשתתף באחד מאלו. ולמשל בהאקתון הסיכוי הוא מאוד מאוד נמוך, שזה יהיה סוף המשפט, אני אשתתף בהאקתון. אבל אם אמרנו לו, נתנו לו יותר הסבר, יותר מה שנקרא קונטקסט, של מה היה לפני כן ועל מה אנחנו מדברים, אני אוהב לפתור בעיות בעזרת טכנולוגיה, אשתתף אז ההאקתון במקרה הזה מקבל אה, סבירות הרבה יותר גבוהה שזה יהיה סוף המשפט. אז זה ה-LLM שלנו, המודל שפה התוכי רובוט, ואמרנו שמה שהתוכי רובוט הזה יודע על העולם זה בעצם שפה ומידע על העולם, כי בכל הספרים והאינטרנט שהוא קרא יש המון המון אה, גם שפות, המון דיבור, והוא למד איך לבנות משפט, איך לא לטעות וכו', וגם הוא למד המון דברים על העולם, למשל הוא יודע שבירת ישראל היא ירושלים, כי הוא ראה את זה בהמון המון ספרים ובהמון אתרי אינטרנט. מה הוא לא יודע? אז דיברנו פעם קודמת שבעצם המודל שלנו לא יודע לא מעט דברים בעצם. קודם כל הוא לא יודע מה בראש שלנו, הוא לא יודע למה אנחנו מתכוונים אם לא אמרנו לו, אם לא הסברנו לו. במובן הזה הוא כמו כל בן אדם אחר, או כל אדם, כל בן אדם, נכון? אם אנחנו לא מסבירים למישהו משהו שאנחנו מתכוונים, אז הסיכוי שיבינו אותנו, ינחשו מה אנחנו מתכוונים, הוא לא מאוד גדול. הוא גם קפוא, זאת אומרת, אימנו את המודל הזה עד לזמן מסוים, מי שמכם זוכר, עד לפני לא מזמן היה כתוב תמיד למטה בצ'אט GPT או בג'מיני, שהמודל הזה עדכני נכון ל6 חודשים אחורה או משהו כזה. אז כל מה שקרה בימים האחרונים, המודל בדרך כלל לא יודע. הוא לא יודע דברים שהוא לא ראה. אם בכל הספרים האלה שהוא ראה, באינטרנט שהוא ראה, לא הופיע איזשהו פרט, אז הוא לא ידע את זה. גם אם הדבר הזה קרה מזמן. ושמתי גם כוכבית פה, כי גם אם זה כן הופיע, אבל זה הופיע מעט מאוד פעמים, יכול להיות שהוא לא יזכור, כי אין לו משאבים אינסופיים, לכן הוא מעדיף לזכור דברים שמופיעים הרבה יותר פעמים, כדי לנחש את המילה הבאה. וגם אמרנו שה-LLM עצמו, LLM לבד, לפני שעוטפים אותו בעוד כל מיני כלים, ונותנים לו עוד כל מיני יכולות מסביב, הוא גם לא זוכר. הוא לא זוכר אפילו את השאלה הקודמת. ואז מה שהחברות של ChatGPT וג'מיני וכו' עושים, הם בעצם כל פעם מספרים ל-LLM את כל השיחה, כל מה שהיה עד עכשיו בשיחה, ואז שואלים אותו לענות על הבקשה האחרונה. אבל אם לא עושים את זה, אז הוא לא זוכר. אז זה הדברים שה-LLM לא יודע, ואמרנו שדרך טובה לפתור את זה, זה לתת לו כמה שיותר רקע או קונטקסט, אוקיי? אם אנחנו נספר כמה שיותר על מה קורה אצלנו בראש, למה אנחנו מתכוונים, איזה פלט אנחנו מצפים, באיזה פורמט,
באיזה אורך וכל מיני דברים מהסוג הזה. אם אנחנו ניתן לו את המידע העדכני ונספר לו כל מה שהוא צריך לדעת כדי לענות על התשובה, אז אנחנו יכולים להתמודד עם רוב הבעיות האלו, ואם ניתן לו קצת היסטוריה, אז אנחנו יכולים להתמודד עם רוב הבעיות, או לפחות להתמודד איתם חלקית. אבל חוץ מהבעיות האלו, יש עוד כל מיני דברים שה-LLM לא יודע, ופה בעצם הסוכנים החכמים או האג'נטים באים לידי ביטוי ויש בהם צורך. אז איזה דברים ה-LLM עוד לא יודע בנוסף לארבעת הדברים שאמרנו לפני כן? ה-LLM הוא מודל שפה, הוא רק יודע לדבר, הוא יודע לקבל אה, קלט של טקסט ולהוציא פלט של טקסט. אוקיי, דיברנו פעם קודמת שיש גם מודלים גדולים של תמונות וכו', אבל לצורך הפשטות בואו נדבר כרגע רק על טקסט. אבל הוא לא יודע לעשות דברים בעולם, להשפיע על העולם, הוא לא יודע למזוג לעצמו קולה, והוא לא יודע למזוג לנו קולה, אוקיי? כי הוא רק יודע לספר לנו עד כמה קולה זה דבר נפלא, או להפך לא בריא, אבל הוא לא יודע לעשות עם זה שום דבר. וגם הוא מאוד חד שלבי, זאת אומרת, הוא נותנים איזשהו קלט, הוא מוציא איזשהו פלט, נגמר. עכשיו, אם רוצים שוב שהוא יענה, אז צריך שוב לאסוף את כל הקלט, שוב לתת לו, והוא כל פעם יענה פעם אחת, וזהו, מבחינתו זה נגמר. אבל אנחנו רוצים שהוא יהיה עצמאי יותר, אם אנחנו רוצים שהוא יעשה דברים הרבה יותר מורכבים, הרבה יותר רב שלבים, אנחנו רוצים שהוא יהיה הרבה יותר עצמאי. אז אמרנו, הדבר הזה של לתת לו רקע, לתת לו קונטקסט, זה פותר כל מיני בעיות לגמרי, וחלק מהבעיות זה פותר חלקית. למשל, מה שבראש שלנו זה כנראה פותר, כמה שיותר נשפוך לרקע של מה אנחנו מתכוונים, זה יעזור לו, אבל מידע עדכני, אולי אנחנו לא נוכל לאסוף את זה כל הזמן, כי אולי כדי לאסוף את זה צריך כמה שלבים, וצריך לעשות איזשהו מחקר, וזה לא כזה פשוט לאסוף מידע עדכני, במיוחד שהוא מעודכן, למשל אנחנו נותנים פרומפט ל-LLM הזה היום, אבל אנחנו אחרי זה נרצה לתת לו מחר, ונרצה גם תשובה עדכנית, אז אנחנו רוצים לתת מחר מידע שהוא עדכני למחר, זה לא יעזור שאנחנו נאסוף אותו היום. ו... ובעצם חלק מהבעיות, הרקע מאוד מאוד עוזר, אבל לא פותר את זה מושלם, ולשלושת הבעיות האחרונות שהוספנו היום, להשפיע על העולם, לעשות יותר משלב אחד ולהיות עצמאי, ה-LLM בעצם אין לו שום יכולות ופתרונות. ופה נכנס הסוכן החכם שלנו, או agent. agent זאת מערכת שיש שם בפנים מודל שפה, זה כן מבוסס מודל שפה, אבל המערכת הזאת היא לא רק מודל שפה, היא יודעת לקבל מטרה, לתכנן את כל הצעדים שהיא הולכת לעשות מראש, לבצע אותם בפועל, כשחלק מהצעדים האלו הם ממש משפיעים על העולם, כמו שנראה עוד מעט דוגמאות, לזכור מה היה קודם, איזה אירועים קרו, מה היא כבר עשתה, מה היא לא עשתה וכו', ולהחליט מתי להפסיק, מתי או שעמדנו במטרה שניתנה לסוכן הזה, או שניסינו הרבה פעמים והגענו למסקנה שלא כדאי לנסות, לא כדאי להמשיך. אז זאת המערכת שנקראת סוכן או agent. כמו שאתם רואים, היא מערכת כבר הרבה הרבה יותר חכמה והרבה יותר עצמאית והרבה יותר רב שלבית. אוקיי? זה הדברים שהיו חסרים לנו, והיא יודעת גם להשפיע על העולם, לעשות פעולות בעולם האמיתי. איך בעצם הדבר הזה קורה שהיא משפיעה בעולם האמיתי? זה דרך משהו שנקרא כלים. ועוד שנייה נדבר על הכלים, אבל לפני כן רק הערה חשובה, LLM עצמו הוא לא צפוי. אנחנו יכולים לפעמים להגיד ל-LLM את אותו דבר, והוא יענה לנו כל פעם משהו קצת שונה. והמערכת הזאת, בגלל שהיא רב שלבית, ובגלל שהיא מבוססת לא כללים וחוקים מאוד ברורים, אלא היא מבוססת מודל שפה, אז בעצם היא לא צפויה כל כך. אנחנו לפעמים נקבל סוכן שמצליח לעמוד במטרה, לפעמים הוא מצליח פחות באותה מטרה, או לא מצליח בכלל, לפעמים עושה את המטרה הזאת בדרך אחת, לפעמים בדרך אחרת. זאת מערכת לא 100% צפויה, וחשוב לזכור את זה.
אז איזה הם כלים שהסוכן שלנו יכול להשתמש? אז זה קצת דוגמאות, כמובן שזה לא כל הכלים, אלא רק קצת דוגמאות של כל מיני דברים שהסוכן שלנו יכול לעשות. למשל, הוא יכול לחפש באינטרנט, ואז אם יש לנו מידע, נכון, אמרנו מידע עדכני, זה דבר נורא בעייתי כל פעם להביא לסוכן, כי כל פעם צריך לעשות איזשהו מחקר מחדש, אז הוא כבר יודע להסתדר עם זה לבד, ללכת לאינטרנט, לחפש את כל המידע העדכני, את החדשות, או מה קרה בימים האחרונים, וכו'. אחד מהכלים שאפשר לתת לסוכן זה הרצת קוד, הוא ממש יכול לכתוב לעצמו קוד, כל מיני דברים שאולי מודל שפה לא כל כך טוב לעשות אותם, כמו לספור או לעשות חישובים מתמטיים מסובכים, הוא יכול לכתוב לעצמו קוד, להריץ את הקוד הזה ולקחת פשוט את התשובה. אז זה גם עושה אותו הרבה יותר עצמאי וחזק. הוא יכול לקרוא ולכתוב קבצים, אוקיי, ואז הוא יכול בעצם לא לחיות באיזושהי בועה של הנה טקסט, תחזיר טקסט וזהו, אלא תיקח ותקרא מהקובץ ההוא ותלך ותביא קובץ משם וכו'. הוא יודע לתקשר, הוא יכול לשלוח אימיילים, אולי וואטסאפים, הוא יודע, הוא יכול, אנחנו יכולים לתת לו, כל הדברים האלו זה לא כל סוכן יודע, אלא אנחנו יכולים להחליט לפי סוכן, איזה סוכן כדאי שהוא ידע את זה, ואיזה סוכן כדאי שידע משהו אחר. אז לכל סוכן יהיו כמה כלים או כמה יכולות שהם יכולים לעשות. אז למשל יש סוכנים שחשוב להם לדעת לקרוא איזשהו חיישן, איזשהו משהו פיזי, או להפעיל איזה משהו פיזי, כמו רובוט או משהו בסגנון הזה. אחד מהכלים החשובים זה יכולת לקרוא ל-API חיצוני. דיברנו על זה פעם קודמת, לקרוא ל-API חיצוני זה בעצם לקבל שירותים מתוכנה אחרת שיושבת אולי מאוד רחוק, ולתת ממנה שירותים. למשל פעם קודמת דיברנו על יכולת להגיע ממקום למקום, ולקבל מגוגל מפס איזושהי מפה או שלבים איך ללכת ממקום למקום. ככה הסוכנים שלנו יכולים גם להיות מסוגלים לעבוד עם אודיו ווידאו, להקליט, להקשיב וכו', וגם יכולת מאוד מאוד חזקה זה להשתלט על הדפדפן, כי לפעמים יש כל מיני דברים שאי אפשר לעשות אותם מסתם חיפוש באינטרנט, וגם אי אפשר לעשות אותם דרך API, אבל כן אפשר לעשות אותם דרך דפדפן, למשל ללכת ולבדוק איזה משהו וללחוץ שם את הפרטים שלנו, ורק אז נותנים לנו מידע רלוונטי אליהם. אז זה דוגמה לכלים, וזה, כמו שאמרנו, זה צעדים שהם כבר השפעה על העולם החיצוני. ויש עוד כל מיני כלים, יש הרבה מאוד כלים, וכשאתם עובדים בהאקתון, אתם צריכים לחשוב מראש איזה סוג כלים רלוונטיים לבעיה שאתם רוצים לפתור. איך נראה בעצם סוכן פשוט? יש כל מיני סכמות או כל מיני דרכים שסוכנים שונים פועלים, אבל הסוכן הכי פשוט, וזה הרבה פעמים גם די מספיק, זה איזשהו תזרים יחסית פשוט. הסוכן שלנו זה מודל שפה, זה החלק הירוק, זה כאילו המוח של כל המערכת. הסוכן הזה מקבל משימה מאיתנו או מהמשתמש שלו, מקבל משימה, והסוכן הזה עושה מלא לולאות של לחשוב עם עצמו ולהחליט כל מיני החלטות, וגם להפעיל כל מיני כלים. אוקיי, הכלים שראינו פה כדוגמה, הוא יכול להפעיל אותם. אז הסוכן יכול לבקש להפעיל איזשהו כלי, לקבל תשובה של הכלי שהופעל, ועכשיו לנתח את התשובה, ולהמשיך ככה לדבר עם עצמו, או לחשוב, או להפעיל כל מיני כלים, עד שהוא מסיים את המשימה, ומחזיר תשובה עם סיים. אוקיי? אז בעצם מבחינת המשתמש, זה מתחיל במשימה, ומסתיים באיזושהי תשובה, אבל מבחינת הסוכן, הוא עושה פה לולאות כל הזמן עם עצמו, ועם כלים שהוא יכול להפעיל. אז בואו נראה ממש דוגמה של סוכן אמיתי, ואיך הסוכן הזה יכול לעבוד. אז בואו נגיד שהסוכן שלנו, אנחנו נותנים לו, יש לו כלים שאנחנו נראה עוד מעט בדוגמה עצמה, אבל הסוכן שלנו, מה שהוא יודע לעשות זה לחפש באינטרנט, ולבדוק מה השעה, ולבדוק יומן, ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה, ואנחנו רוצים לבקש ממנו, אנחנו מאוד אוהבים מדע בדיוני, ואנחנו אוהבים ללכת לכנסים של מדע בדיוני. אנחנו רוצים לתת לו משימה, ושהוא יעשה בצורה עצמאית,
בגדול המשימה היא, לך תקנה לי כרטיס לכנס מדע בדיוני הקרוב באזור. זה בגדול המשימה, אבל בואו אנחנו נהיה קצת יותר נחמדים עם הסוכן שלנו, ובואו נפרט לו קצת יותר מה אנחנו מתכוונים, כי יכול להיות, יש כמה דרכים להבין את המשימה שעכשיו נתנו לו, אז אנחנו נגיד לו, קנה כרטיס, אוקיי, יומי, רק ליום אחד, למשל יש כנסים של יותר מיום אחד, או של כמה שעות, אנחנו מחפשים איזשהו כנס רציני, אבל יש לנו רק יום אחד ללכת, ונגיד לו בדיוק באיזה אזור מדובר, אנחנו נגיד לו, למשל, שאנחנו לא יכולים תמיד ללכת, כן? אז אנחנו רוצים שזה יהיה לא ביום של לימודים, או לא בשעות של הלימודים, אז נגיד שיש לנו ביומן, כתוב לנו מתי אנחנו עומדים, והסוכן יכול לבדוק ביומן, ולוודא שאנחנו באמת יכולים להגיע לכנס הזה, ונבקש ממנו משהו אפילו קצת יותר מורכב, ויש שיגידו שמסוכן. אנחנו רוצים שהוא ייקח את כרטיס האשראי שלנו, של ההורים שלנו, ששמור אצלנו בקרום, ושישלם על הכרטיס לכנס, ושישים לנו תזכורת שנזכור ללכת לכנס הזה. זאת המשימה, וזאת משימה יחסית שגרתית לסוכנים בימינו. זאת אומרת, זה לא פשוט, אבל זה גם לא נורא מורכב. מי שרוצה לבנות מערכת שעושה את הדבר הזה, זה לא שהוא בונה ומיד זה עובד, צריך פה לוודא שדברים עובדים, וצריך לבדוק את זה ולדייק את זה וכו', אבל בגדול זאת כן משימה שסוכנים בימינו יכולים לעמוד. אז בואו נראה איך הסוכן שלנו עושה אותה, או דרך אחת שהסוכן שלנו יכול לעשות את המשימה הזאת. אז דבר ראשון, שמתי פה בצבעים, את הצבע הרלוונטי לכל הסבר, אוקיי? אז זאת הייתה המשימה, ועכשיו יש פה עבודה של הסוכן של המודל שפה עצמו. הסוכן בונה איזושהי תוכנית עבודה, תוכנית פעולה, שאומרת מה הוא הולך לעשות, אוקיי? עוד לפני שהוא רץ קדימה ומתחיל לעשות דברים, הוא רוצה לדעת מראש, אני הולך לעשות ככה וככה וככה, ואם יקרה ככה אז אני אעשה ככה, ואם יקרה ככה אז אני אעשה ככה, הוא ממש בונה לעצמו תוכנית עבודה. ראו שבניית תוכנית העבודה ממש עוזרת לסוכן הזה באמת להצליח במשימות שלו, מעלה את הסיכוי שהוא יצליח לעמוד במשימה שלו. אז אתם יכולים לראות פה את התוכנית די קרובה למשימה שנתנו לו, אבל היא יכולה להיות יותר מפורטת. ואז, כדי להתחיל לעבוד על זה, מה בעצם הדבר הראשון שהסוכן צריך לדעת שאולי הוא לא יודע? אמרנו שאנחנו רוצים את הכנס המדע בדיוני הקרוב, אוקיי? הבא, עוד מעט. אבל מה זה עוד מעט אם אנחנו לא יודעים מה מה התאריך היום? אז הדבר הראשון, למשל, שהסוכן שלנו יכול לעשות, זה לקרוא לכלי, ולהגיד לכלי, אוקיי, הכלי קוראים לו לוח שנה, נגיד, הכלי הזה יודע לעשות כל מיני דברים שקשורים ללוח שנה, ואנחנו נשאל את לוח השנה, מה השעה? אוקיי, זה הקלט שלנו. הקלט יהיה מה השעה, והפלט יהיה התאריך הנוכחי. אוקיי, אז התוצאה, הפעולה שהולכת פה, תפעיל כלי, אוקיי, אני מפעיל כלי לוח שנה, ואני שואל אותו מה השעה. התוצאה שתחזור פה יהיה התאריך של היום, ואולי השעה של היום וכו'. ואז הסוכן שלנו בעצם קצת יותר חכם עכשיו, כי הוא יודע מה השעה, אבל זה לא מספיק שהוא ידע מה השעה, הוא צריך עכשיו לאסוף מלא מידע מהאינטרנט, אוקיי? ונגיד יש לו כלי שנקרא חיפוש באינטרנט. אז הוא עכשיו מפעיל כלי של חיפוש באינטרנט, והקלט לכלי הזה זה יהיה ממש כמו שאנחנו שמים, כשאנחנו מחפשים בגוגל משהו, אוקיי? המלל שאנחנו שמים בגוגל. אז כנס בנושא מדע בדיוני במרכז הארץ או בירושלים. אוקיי? אז הסוכן ביקש מהכלי לחפש את זה, הכלי חיפש את זה, הוא באמת עשה חיפוש נגיד גוגל, ויש לו את כל התוצאות של החיפוש, והוא מחזיר בתוצאה ל-LLM, לסוכן שלנו, את הפלט של תוצאות החיפוש. עכשיו, ה-LLM יכול להתחיל כבר לעבוד. הוא יכול לקחת את הזמן של היום ואת התוצאות של החיפוש, ולעבור עליהם, ולהבין איזה כנסים קרו כבר, איזה כנסים לא קרו, מה יותר מוקדם, מה יותר מאוחר, ולבחור אזורים רלוונטיים לפי מה שביקשו ממנו, ואז הוא נשאר עם איזושהי רשימה. נגיד רשימה
שהיא ממוינת לפי זמן, אוקיי? מה הכי קרוב שעונה לדרישות שביקשו ממנו. ואז מה שהוא יכול לעשות, נכון? ביקשו ממנו לוודא שזה לא נופל על איזה אירוע משפחתי חשוב או על הלימודים או משהו כזה, אז הוא שוב מפעיל את הכלי של לוח השנה, אבל עכשיו הקלט שלו יהיה לא מה התאריך והשעה עכשיו, אלא תביא לי את כל האירועים שיש למשתמש שלנו ביום ספציפי של הכנס, אוקיי? נגיד הוא אומר לו ב-13 לדצמבר. והפלט שחוזר לסוכן זה רשימת האירועים של אותו יום. ואז הסוכן יכול לבדוק האם הכנס מתנגש עם האירועים האלה או לא. אם זה כן מתנגש עם השיעורים או אירועים אחרים ביומן, אז יש לו, נכון, הוא חיפש, יש לו רשימה שלמה של כנסים, אז הוא יכול ללכת לכנס הבא ולחפש בכנס הבא ולבדוק אותו אם הוא לא מתנגש וכו'. אם זה לא מתנגש, אז הוא ממשיך לשלב הבא. זה כנס טוב, ובמשימה שנתנו לו בעצם אמרנו לו שמה שהכי חשוב לנו זה שחוץ מזה שהוא יעמוד בתנאים, שהוא יהיה הכי קרוב. אוקיי, אז הכנס הראשון שהוא מסע הוא מצוין. אז מה השלב הבא? השלב הבא זה לקנות את הכרטיס. איך הוא הולך לקנות את הכרטיס? הוא מפעיל עכשיו כלי שנקרא דפדפן, אוקיי? כמו קרום. ומה הקלט שלו? הקלט שלו הפעם זה לא סתם טקסט, אלא הוא רואה את המסך שלנו, את המסך של הדפדפן, והוא יודע ללחוץ עם עכבר בכל מיני מקומות, והוא יודע להקליד עם מקלדת כל מיני אותיות ומילים ומשפטים, וככה הוא הולך וקודם לוחץ פה, אחרי זה לוחץ פה, ומקליט פה ומקליט שם, וככה הוא מגיע לאתר של הכנס וקונה כרטיס עם הכרטיס האשראי ששמור בתוך הדפדפן, או למשל אצלו באיזה כלי אחר. הוא קנה את הכרטיס, ועכשיו הוא די סיים, אבל הוא רוצה לוודא שאנחנו לא נפספס את הכנס, אז מה הוא הולך לעשות? הוא שוב מפעיל את הכלי שלנו של לוח השנה, ושם תזכורת. בתזכורת הוא שם את הזמן ואת הפרטים של הכנס, ואולי גם את הכרטיס עצמו, שהוא קיבל איזשהו PDF או איזשהו מסמך שהוא קיבל עם הכרטיס, וככה כשהכנס יגיע, אנחנו, המשתמש שביקש ממנו את המשימה הזאת לא יפספס אותו. אבל זה לא מספיק, כי הכנס הוא עוד חודש, אבל אני רוצה לדעת עכשיו, אני ביקשתי ממנו עכשיו לעשות את המשימה, אני רוצה שהוא יעדכן אותי שהוא ביצע וסיים את המשימה. אז איך הוא יכול לעדכן אותי? הוא יכול לעדכן אותי באותה דרך שהוא קיבל את המשימה, נכון? כי מישהו נכנס וכתב וביקש ממנו, אבל אולי המשימה הזאת לוקחת 5 דקות, 10 דקות, שעתיים, ואולי בינתיים אף אחד לא מקשיב פה לתשובה. לכן אנחנו ביקשנו ממנו גם לשלוח לנו איזו הודעת וואטסאפ לאישור שהוא הצליח למצוא את הכנס ולקנות כרטיסים, היו כרטיסים והכל. אז הוא שולח לנו איזושהי הודעה בעזרת כלי וואטסאפ, ובהודעה כתוב שהוא הצליח ומתי הכנס וכל מיני פרטים של הכנס ואולי גם הכרטיס. ועכשיו אנחנו גם יכולים לענות את התשובה פה, זה כמו שדיברנו זה לא הכרחי, יש סוכנים שהם רק מקבלים משימות ובעצם כל ההודעות שלהם של הצלחה וכישלון קורים דרך אימייל, וואטסאפ או כל מיני דרכים להודיע בצורות שונות, אבל קיימת גם דרך לענות סתם בטקסט, המשימה בוצעה בהצלחה והנה פרטים של הכנס, או המשימה נכשלה ואלו הסיבות למה המשימה נכשלה. אוקיי, אז עד פה ראינו איזשהו סוכן אמיתי שיודע יודע להשתמש בכל מיני כלים, והכלים שנתנו לו מאפשרים לו לעשות פעולות כמו למצוא איזשהו כנס ולקנות כרטיס לכנס הזה ולוודא שהוא לא מתנגש לנו ולהודיע לנו ולשים תזכורות וכו'. אז זה הסוכן היחסית פשוט. ובתקווה שאתם בהאקתון תעשו משהו בסגנון הזה, כמובן זה יכול להיות סוכן מאוד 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 שונה מהדוגמה פה, אבל שוב אתם צריכים לשאול את עצמכם מה המשימה של הסוכן, איזה סוג משימות הסוכן הספציפי הזה ידע לעשות, מה הכלים שהוא צריך כדי לעמוד במשימה,
ועוד שאלות חשובות כאלה. עכשיו, אחרי שראינו דוגמה של סוכן ספציפי, בואו נעשה שנייה, נלך שני צעדים אחורה, ונדבר על סוכנים בכלל ועל איזשהו רצף של אוטונומיה. בעצם הסוכן הוא כאילו עצמאי, נכון? פה נתנו משימה לסוכן, לקנות לנו כרטיס לכנס, והוא עשה את המשימה. אז יש סוכנים שהם ממש אוטונומיים, ויש סתם קוד שהוא לא אוטונומי בכלל. אנחנו יכולים לכתוב קוד, תעשה את זה, אחרי זה תעשה את זה, אחרי זה תעשה את זה, תכתוב את זה פה וכזה, זה קוד. וזה הסוכן שהוא אוטונומי לגמרי, אוטומטי לחלוטין, עושה כל המשימות הכי מורכבות לבד. אז מה היתרונות ומה החסרונות של שתי הקצוות האלו? הקוד הוא הרבה יותר אמין, אנחנו יודעים בדיוק מה נקבל. אמרנו שהסוכן, בגלל שהוא מבוסס מודל שפה, הוא יכול להיות לא אמין או לא צפוי, לפעמים הוא יצליח, לפעמים הוא לא יצליח, לפעמים הוא יעשה את זה בדרך יותר טובה, פחות טובה. אז הסוכן, במיוחד כמה שהוא יותר אוטונומי, כמה שאנחנו נותנים לו יותר עצמאות, הוא פחות אמין. מצד שני, קוד הוא הרבה פחות גמיש, נכון? אנחנו צריכים מראש לחשוב על כל מה שיכול לקרות בדרך וכל מה שאנחנו נידרש לו, וזה גורם לקוד להיות הרבה פחות גמיש, אנחנו כל הזמן צריכים לעדכן את הקוד. סוכן לעומת זאת, הוא יכול להיות מאוד גמיש, אוקיי? אם נגיד בדוגמה שראינו, אם כמו שראינו, נגיד הכנס הראשון הוא התנגש באיזשהו אירוע, אז הוא יכול להמשיך לחפש את הכנס השני, הכנס השלישי, ואם הוא לא בטוח מה זה המרכז, אז הוא יכול לחפש ולהבין מה זה מרכז הארץ וכו'. הוא הרבה הרבה יותר עצמאי וגמיש, אבל כמו שאמרנו, זה גם בא עם זה שהוא פחות אמין. אבל זה לא שתי אפשרויות, זה או זה, כי בעצם יש פה איזשהו רצף. וברצף הזה יש לנו עוד כמה חלקים. אז בואו נחשוב איזה עוד דברים יש לנו פה ברצף. ורוב הדברים פה בעצם ראינו כבר לפני כן. אז אם יש לנו קוד בקיצוניות הזאת של הרצף, שהוא מאוד אמין אבל לא גמיש, אז הקלט והפלט הם קבועים. אוקיי? אם ניתן לו קלט מסוים, אז הוא ייתן לנו את אותו פלט, וזה מאוד אמין וקבוע, אבל זה מאוד מאוד לא גמיש. אנחנו יכולים לעבוד לא עם קוד, אלא לעבוד עם LLM. LLM, אם אתם זוכרים, כמו שאתם זוכרים, אין לו זיכרון. אז הוא כמו תוכי, כל פעם אנחנו צריכים להכיל לו מאפס את כל מה שהיה, אז הוא לא כל כך יעזור לנו אפילו לנהל איתו שיחה, אבל הוא כן ייתן פלט משתנה. למשל, אם אנחנו נבקש ממנו עזרה בלכתוב סיפור, אז הוא כל פעם ייתן איזשהו סיפור אחר. אנחנו יכולים להתקדם לכיוון של יותר אוטונומיה, ולבקש ולנהל היסטוריה של השיחה. ואז ה-LLM שלנו נהיה קצת יותר עצמאי. אנחנו כבר לא צריכים להכיל אותו כל פעם את כל המידע שדרוש לו מאפס, אלא אנחנו צריכים לעשות את זה פעם אחת בשיחה שלנו, והוא כבר, כמו ב-Chat GPT, הוא כבר יזכור את כל מה שקרה בשיחה, ואנחנו יכולים רק לבקש ממנו לעשות שינויים או התאמות למה שביקשנו בהתחלה. אנחנו יכולים להתקדם לסוכן עם כלים קבועים, שזאת הדוגמה שנתתי לכם פה. אוקיי? זה סוכן עם כלים קבועים. הכלים שהוא השתמש בו, הלוח שנה ודפדפן וכל מיני דברים מהסוג הזה, היו קבועים מראש, אנחנו חשבנו מראש איזה כלים הוא יצטרך, והסוכן שלנו עכשיו יודע לעשות לבד את כל המשימה מההתחלה עד הסוף. זה סוכן עם כלים קבועים. בעתיד, ויש כבר כאלו שעובדים על זה, וזה ממש עולם מגניב ועתידני, זה סוכן שהוא בעצמו מחליט על כלים ובונה לעצמו כלים כדי לעשות משהו בעולם. אוקיי? ואז אם הסוכן שלנו עם כלים קבועים, אנחנו די מוגבלים במה הסוכן הזה יכול לעשות על ידי איזה כלים יש לסוכן הזה שהוא יכול להשתמש בהם. אבל אם הסוכן בעצמו יכול לבנות לעצמו כלים, אז בעצם סוג המשימות שאנחנו יכולים לתת לסוכן הזה הם הרבה יותר לא צפויות, הרבה יותר קשות וכו'.
ולצורך ההאקתון, אתם כנראה תעשו משהו באזור הזה. זאת אומרת, אנחנו קוראים להאקתון הזה האקתון של סוכנים, אז אם תצליחו לעשות סוכן, שיש לו כלים קבועים והוא פותר לכם את הבעיה שקבעתם לו מראש, שהיא בעיה חשובה, ושחשבתם עליה והתייעצתם וקיבלתם אישור, וזה באמת פותר משהו מאוד חשוב בעולם, מדהים, באמת לבנות סוכן עם כלים קבועים, זה בעצמו לא פשוט וזה הרבה עבודה, וכשתצליחו לעשות כזה דבר, זה יהיה מטורף, מדהים, הצלחה מסחררת בהאקתון. מי שמכם יותר נועז, מוזמן לנסות את זה, אבל יכול להיות שאתם תצטרכו לקחת חופש מהלימודים ומכל דבר אחר במשך כמה שנים כדי לעשות את זה, אז אני לא בטוח שאני ממליץ. ואני רוצה לדבר גם על הקובייה הזאת. הרבה פעמים הכלים של ימינו, הם משלבים קוד ו-LLM עם היסטוריה. וביחד הקוד ו-LLM עם היסטוריה, הם יכולים, למרות שזה לא סוכן שלבד יכול לעשות משימה מההתחלה עד הסוף, אבל אנחנו יכולים לבנות קוד ו-LLM ביחד, נגיד ככה, המשימה עצמה, אולי חלק מזה הקוד עושה, אבל כל התקשורת וההבנה של מה צריך לעשות, ודרישות, וקלט, ופלט, ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה, יכולים להיעשות על ידי המודל שפה שלנו, וביחד הדבר הזה יכול לבנות כלי מטורף, שהוא די נראה כמו סוכן, כי הרי לנו לא משנה, אנחנו באים לאיזשהו אתר, ומבקשים מהאתר הזה לעשות משימה מההתחלה עד הסוף, לא כל כך משנה לנו באמת אם האתר, יש שם איזשהו סוכן שהוא עושה 100% מהשלבים לבד, או שיש שם איזשהו שילוב של קוד ו-LLM, ואנחנו מדברים עם ה-LLM, ואז ה-LLM קורא לאיזשהו קוד, והקוד מבצע את המשימה בפועל, וכו'. אז בפועל, שתי הקוביות שרלוונטיים להאקתון, זה שתי הקוביות האלה. זה או סוכן עם כלים קבועים, או LLM שעושה חלק מהעבודה על ידי עבודת ה-LLM, וחלק מהעבודה עושה על ידי עבודת קוד, שאמרנו שבקוד, במיוחד כשיש לכם זמן מוגבל בהאקתון, היתרון של קוד זה שהוא, אמנם הוא פחות גמיש, אבל הוא הרבה הרבה יותר אמין, הרבה יותר קל לוודא שבעצם מה שרצינו לעשות נעשה, אז יש לו גם יתרונות במסגרת ההאקתון. אז זהו, זה כל מה שיש לנו פה לחסות בחלק השני של הקדמה ל-AI, מודלי שפה ואג'נטים. אוקיי? בפעם הראשונה דיברנו על מה זה AI, מה זה מודל שפה, מה זה מודל, והפעם דיברנו על סוכנים חכמים, אג'נטים, ולסכם, האג'נט זאת מערכת שהיא לא מודל שפה עצמו, אלא מודל שפה זה חלק מסוים של המערכת, כמו שראינו פה, כן, המודל שפה זה חלק מהמערכת, אבל המערכת הזאת היא יכולה לעשות הרבה יותר מאשר שלב אחד של טקסט הלוך חזור, אלא היא יכולה לקבל מטרה, לתכנן מראש צעדים, לבצע צעדים כשחלק מהצעדים משפיעים על העולם, לזכור מה היה ברצף של כל הצעדים שהסוכן שלנו עושה, ולהחליט מתי המטרה הושגה, או כדאי להפסיק, כי נגיד אמרנו לו במשימה, אוקיי, אם אתה לא מצליח תוך 10 ניסיונות, אז תפסיק. אז הוא הולך להפסיק, וחשוב לזכור שהמערכת הזאת היא לא צפויה מראש, כמו שראינו פה, כמה שהסוכן הוא יותר אוטונומי, ועושה דברים בצורה אוטומטית, בלי מעורבות של בן אדם, אז הוא הרבה יותר גמיש, אבל הוא גם פחות אמין. אפשר לגרום לו הרבה פעמים להיות אמין, אבל צריך הרבה יותר עבודה כדי שהוא באמת יהיה אמין. אז זהו זה להיום, ואנחנו גם נשתף חומרים נוספים שיעזרו לכם להתכונן להאקתון.